למה אתם מפגינים? בגלל רוצים לגרש אותנו. למה רוצים לגרש אתכם? עשיתם משהו רע? לא עשינו. איפה נולדתם? בישראל. בישראל, ואתם מדברים רק עברית? כן. Just for a moment, everything I הכוונה של רשות ההגירה החדשה היא לגרש לראשונה בהיסטוריה של המדינה שלנו גם את אותם ילדים שנולדו, גדלו והתחנכו במדינה. בקיץ הזה הם שמעו על הגירוש והם נחשפו לזה, והרבה מהם גם באמת חיים באיזושהי סוג של הכחשה, שזה לא יקרה לי וזה יהיה בסדר, כי איך אתה יכול להגיד לילד בן 7, בן 8, בן 10, בן 14, טוב, תשמע, יש סיכוי שעוד כמה ימים החיים שלך הולכים להיהרס ואתה הולך לשבת בכלא ולהיות מגורש. אז גם יש משהו טוב, אני חושבת, בסוג הזאת של ההכחשה, של לנסות לחיות את החיים רגיל, להמשיך ללכת לבית ספר ולהשקיע בלימודים, ללכת לצופים. יש לי הרבה ילדים, נגיד, שאמרו לי דברים כמו, טוב, מה אכפת לי מהמבחנים? גם ככה גרשו אותי, ובפיליפינים אין לי בכלל אפשרות ללמוד ולקבל חינוך. אנחנו אומרים להם, לא, באמת שיהיה בסדר, ואת המלחמות ואת המאבקים צריך להשאיר למבוגרים, ואתם תתרכזו להיות ילדים. אפשר כבר לקרוא לה זמרת, מישל? ממש טוב שלי, מאז שבאתי לבית ספר גבעולים, היא אמרה לי, מישל, רוצה שנעשה הפגנה? בסדר, נעשה הפגנה. ניקח את כל השוטרים, את כל הארץ, שלא תעזבי את הארץ, חסר לך שתעזבי. כך היא אומרת לי, ותוך כדי היא סיפרה אותי, ואמרה לי, אם את עוזבת אני עושה אותך קרחת. אז אמרתי לה, טוב, בסדר, אני לא אעזוב. ואז היא אמרה, טוב, זו הבטחה, אל תעזבי. אז אמרתי לה, בסדר. היי מאמי. זה לא כל כך משפיע לי על חיי היום-יום, אני פשוט מנסה לא לחשוב על זה. כדי נגיד לחיות כרגיל והכל, כי גם אין לי כל כך זמן לחשוב על זה. יש לי גם מיצבים ומבחנים, וגם אני צריכה להתקבל לתיכון שאני צריכה להיות שם. אני לא יודעת כל כך, לפעמים אני שומעת את החברות שלי מדברות על זה. נגיד, אנחנו מדברות על כל מיני דברים, מה יקרה, למה, או פשוט הייתי רואה בחדשות שההורים שלי רואים. יש שאלה, יש סוגיה, יש גם בעיה שממשלת ישראל צריכה לדון בה ולמצוא לה פתרונות וצריכה להסדיר אותה. אבל 1,200 הילדים האלה לא יפתרו שום דבר, הם לא יצילו כלום, ועל גבם אסור לעשות מעשה שהדעת לא תופסת אותו ולא סופרת אותו. הגמדים מוצאים מקלט באגדות, צללים כהים פוסעים עתת אל תוך הלילה. באור לבן מאחורי דלתות כבדות. אני קורא לכם להמשיך בלחץ על השרים ועל חברי הכנסת, כדי שבמדינת ישראל, איך הם אמרו כאן, מדינה יהודית דמוקרטית, לא יעצרו ילדים בני 6 ויכניסו אותם לכלא. Actually, if you want the truth, I don't really talk about deportation to them. You see, like she said, she doesn't know exactly what's the deportation, and I don't let them to know what's going on with other children, because I try to avoid them to have nervous and you know, like some other children when they saw the police, it's approached with them, there is a police, mommy, go and go some place to hide the police, and I don't like this to them to happen. Can you hear me? Came back only yesterday.
תמיד היינו עושות כאן פרדות בבריכה, ואז היינו שמות כאן מים, היינו שחרות כאן, ואז היינו למרות שאנחנו משתספות, בעצם נשרפנו. אנחנו מודעות לכך שרוצים לגרש את הילדים הזרים, ולפי דעתנו זה ממש לא בסדר, כי גם הם חלק מהמדינה, ובייחוד אם יגרשו את מישל, שזו חברה שאני רואה ביום יום, ואני אוהבת אותה. אם זה הפגנה או משהו, אז כאילו אנשים שישמעו לנו, יקשיבו לנו, ואז הבינו לנו. אנשים יבואו אחרינו, כי אני בטוחה שגם אנשים, לא משנה כאילו מי, ירצה שלא יגרשו את הילדים שלו, לא משנה מה הם, ואם אנחנו היינו בארץ זרה, אז לא היו מגרשים אותנו, משהו כזה, כמו מה שעשו, ואנחנו עד עכשיו כאילו מוכרים עוד כל הדברים האלה. אז זה לא הגיוני שיגרשו אנשים אחרים, שאנחנו נהיה גזעניים. מאוד חשוב לנו שתהיה קואליציה של אנשים מכל הקשת הפוליטית. כלומר, המאבק הזה הוא לא מאבק של שמאל או ימין, של דתיים או חילוניים. באמת, מדובר בשאלה מוסרית, אנושית, בסיסית, שאני חושבת שכל אחד יכול להבין עד כמה היא חשובה, אם זה גדעון סער ולימור לבנת מצד אחד של הקשת הפוליטית, ואם זה ניצן הורוביץ ואבישי ברוורמן ודוב חנין מהצד השני. באמת, הנושא הזה מאחד את כולם, כי פשוט אין פה שאלה לגבי אותם ילדים שהם צריכים להישאר במדינה. הייתי אומרת לו, תשמע, אז אני ראש הממשלה, לא כאילו, אני כן רוצה להישאר כאן ויש לי סיבה טובה מאוד, אני ישראלית בדיוק כמו כולם, אולי לא מבחוץ, לא רואים אותי מבחוץ, אבל מבפנים אני בדיוק כמו כולם. אז אם אתה רוצה לגרש אותי, אני אתנגד לכך, כי אני לא רוצה לצאת מהארץ, זה כמו הבית שלי, המשפחה שלי כאן. יבוא לפה עכשיו מאות אלפי עובדים זרים, מה שאמר השר לביטחון פנים בדיון האחרון, עם מחלות צוות, חצבת, שחפת, עץ, סמים, נתונים קשים שאנחנו לא יודעים אותם. האם מישהו, אחד אבל, מאזרחי מדינת ישראל, אחד, היו מוכנים שיכנסו בקצב הזה, באדישות של ממשלות ישראל, עכשיו סוף סוף אני מקווה שיהיה גדר. האם מישהו מאזרחי מדינת ישראל היה מוכן שיכנסו פה 1,000,000 או 2 או 2.5 סודנים ואריתראים ועוד לפה? האם מישהו מאזרחי מדינת ישראל, היה מוכן עם כל ההתייפיפות הזאת לראות פה במדינת ישראל 1,000,000 או 1.5 מיליון זרים? זה לא מהם על מפעל הציוני של מדינת ישראל. ארץ ישראל שלי יפה ולכל אחד, מי בנה ומי נתן, כולנו ביחד, אני נראיתי שיר בארץ ישראל, אז יש לנו ארץ ויש לנו בית ויש לנו עץ ויש לנו כביש ויש לנו גשר ויש לנו שיר על ארץ ישראל. שמע ישראל, מוקי על המילה פילפילון על הצליל 2001, שימו לב. לא זו לא טעות אחי, זו המציאות, עולם שלם מלא בכעס ובדידות. תראה שיש כל כך הרבה טיפשות אחי, אין שום דבר פשוט, כולם רוצים מהר ובקלות. כמה זה הרבה ומתי זה מספיק, מי יותר שווה, זה נראה לי מצחיק. איך עושה רובה וכמה זה עולה, כל הנהרות מובילים אל הים והים אינו מלא. ואני שואל, מה חשבנו שיקרה, עוד לא נגענו בקצה של הקצה, עולמות שלמים עוד מחכים שנגלה, אבל אנחנו עסוקים עוד לקנות ולקנה. עבדים תמיד היינו, עבדים נשאר, לעוצמה ולשלטון ולשררה ולפאר. עמוק בפנים כולם רוצים להשתחרר מאותם הכבלים ולא יכולים כי משהו חסר. לא זה לא טעות אחי, זו המציאות, עולם שלם מלא בכעס ובדידות. תראה שיש כל כך הרבה טיפשות אחי, אין שום דבר פשוט, כולם רוצים מהר ובקלות. לא זה לא טעות אחי, זו המציאות, עולם שלם מלא בכעס ובדידות. תראה שיש כל כך הרבה טיפשות אחי, אין שום דבר פשוט, כולם רוצים מהר ובקלות. רק את עצמו יכול אדם לשנות ולראות שהשתנה העולם, כל כך רבות הן הדלתות שלא נפתח אף פעם.
נקום בבוקר אם בלב יש לנו חור. אני לא רואה באופק את הסוף או את האור. אחים ואחיות, זה הזמן לקום ולהיות, לא נוכל לישון יותר, צריך לגרום לזה לקרות, כי אם לא למדנו עד עכשיו אף פעם לא נלמד. כמה שנים עוד נשארו לנו, אף אחד לא רוצה לבד. אדם הוא רק אדם, ומה בין דם לדם, ומחלקים את העולם לבעדינו ונגדם, והאדמה בוכה, האדמה